הווינקס מבצעות משימה סודית כדי לעצור את גנב הכישרונות המסתורי. כדי להציל את הילדים שבסכנה, הן מעמידות פנים שהן ציידות כישרונות בתוכנית טלוויזיה בהנחייתו של אס האנרגטי. הן פוגשות את אנבל, נערה עם קול נפלא, אך לא מצליחות למנוע ממנה להיחטף לאחר ההופעה שלה. כוחות חדשים. היי! אנבל, את בסדר? אני דאגתי לך מאוד! הגיל שלי... חלמת חלום רע, בלום. הנה, תשתי קצת תה נאמיס, זה מרגיע. תודה לך, פלורה. אני לא חושבת שזה היה רק חלום רע. אני ראיתי את אנבל, והיא ניסתה להגיד לי משהו. היא הייתה בסדר? היא זקוקה לעזרתנו. היא לחודה באיזה יער. התוכנית מתחילה. ברוכים הבאים אל וואו וואו וואו! תוכנית כישרונות הריאליטי המדהימה שלנו. קבלו את השופטים הנדרים שלנו. מרגוט. אני שונאת כישרונות. הדבר היחידי שאני אוהבת הוא פאף שלי. קליף. אתה יודע מה, אייס? אם הם ספונטנים, הם כישרונות. אנחנו צריכות למצוא את אנבל, ולא נוכל לעשות את זה אם אנחנו מצולמות. אנחנו עומדים לצפות בשידור חי ממרכז העיר של שש הציידות הכישרונות הנהדרות שלנו. המצלמות יגיעו לכאן בכל רגע. מה אנחנו נעשה? תשאירו את זה לסטלה. בואו נזכר בהופעה של אנבל מאתמול בערב. קליף, מה אתה חושב? היא הייתה מהפנטת. מרגוט? היציאה שלה הייתה גרועה, כמו
כמו ההופעה שלה. אולי זה השתנה. בואו נעבור למרכז העיר ונראה אם ציידות הכישרונות שלנו כבר מצאו את הכוכבת הנהדרת שלנו. בוקר טוב, ווינקס. ווינקס? שלום, אייס! מוא מוא מוא! שלום, מעריצים יקרים שלי! היי, סטלה, מה העדכונים האחרונים? בסמארטפון שלי? לא, התכוונתי לגבי אנבל הכישרונית. אני שמחה לדווח שאנבל כבר לא תחזור אל וואו. אה? אבל היא הייתה יכולה להגיע לתחרות הגמר שלנו. היא אמרה לי שהיא כבר הגשימה את החלום שלה, להופיע בפני קהל. אבל עכשיו יש לנו מתחרה אחת פחות. אנחנו מוכנות לאתגר. אבל איפה ציידות הכישרונות הנהדרות האחרות? בואו איתי. בלום לא מרגישה טוב. וגם פלורה מסכנה. וגם טקנה. תעמדו, ווינקס. לא יכול להיות שהתקררו תעצור אתכן. ניתוח של התספידים שלי מעיד על כך שיום מלא של מנוחה במיטה יהיה נחוץ. בואו נראה. האם וואו תוכל לעצור למשך יום שלם? לא, היא לא. התוכנית חייבת להימשך. וזה חדר הארונות המצויד והמדהים שלי. סטלה. סליחה. התוכנית חייבת להמשיך. וזו הסיבה שאנחנו כבר מצפות לחשוף כישרון חדש. זו הגישה הנכונה. אפילו אם הן התפצלו כרגע, הווינקס חזרו. תתכוננו לוואו. מוכנות לצאת אל העולם ו... למצוא את הכישרון הזה! למצוא את הכישרון הזה! בואו אחרינו ותתכוננו להגיד וואו! מצלמות, לכו אחר ציידות הכישרונות שלנו. השטח פנוי. מושלם, המצלמות לא הבחינו בנו. תורידו את זה, אנחנו חייבות לצאת לפעולה. ועכשיו, איפה נוכל למצוא כישרון כזה? אל תדאגי, מוזה. הוא עוד יופיע ברגע שלא תצפי לו. אבל קודם, בואו נאבד את הפפרצי המעופף הזה. תמרוני התחמקות מגיעים. לאן הן הולכות? תוודאו שהמצלמות לא יאבדו את הוויקס. אדוני, אתה בשידור עכשיו. לא עכשיו! וואו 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 וואו! לאן בדיוק הווינקס הולכות? כל זה ביותר אחרי כמה מילים מנותני החסות שלנו. למה המצח שלי עדיין זוהר? איפור! לא אוכל לעשות את זה, אני לא התכוננתי בכלל. תעזרי! אבל... יש לנו כישרון מדהים בשבילכם היום. שחקנית שהיא ממש לא מהעולם הזה. תקבלו את... מיריה! מעולם לא מאז אביב אמצע הקיץ. מה אתם חושבים, שופטים? וואו או אאוט? בסולם של 1 עד 10? 0.
תנו לה להמשיך, היא בטוח עוד תשתפר. אבל אם הקטטות, הקטטות, הקטנות... טאקו חריף אחד, בבקשה. נו, גומז. כן, שתיים מהן היו עם אנאבל. ואחרות? אולי הן נמצאות איפשהו. תני לי שנייה, הכירתי. אני יכול לקבל טאקו חריף, בבקשה? אל תקרא לי, יקירתי. שיהיה גדול, בבקשה. מצטערת, אני בדיוק סוגרת. מה? אולי זה יעזור. העגיל חייב להיות רמז. אנאבל ניסתה להראות לי אותו בחלום שלי. עגיל ביחיד או עגילים ברבים? ינדה רק עגיל אחד. הוא נראה ככה. היי, אתה מוכן? כן, ארוחת בוקר. מה לגבי ביצים מקושקשות? בסדר. וגם סלט. רגע. וגם נקניקיות, צ'יפס, קפוצ'ינו, ואחד מהקאפקייס המפורסמים שלכם. לואיז, את בסדר? אני מניחה. כולנו מודאגים לגבי אנאבל. זה בסדר להרגיש עצובה ומפוחדת. אני מודאגת כל כך. מה אם היא לא בסדר? כל זה קרה באשמתי. אם לא הייתי מקנאת כל כך ומנתקת את החשמל. אל תדאגי, אנחנו נמצא אותה. תעזרי לנו. לואיז, את יודעת אם היו לאנאבל עגילים כאלה? אני נתתי לה אותם, שיביאו לה מזל. היא ינדה אותם בליל ההופעה שלה בבר פרוטי מיוזיק. איישה, את שם? אנחנו על הבמה בכיכר, עם מוזה. בסדר, כשתסיימו עם העינוי הזה, תפגשו אותנו בבר פרוטי מיוזיק. יש לנו רמז לגבי אנאבל. יש להן רמז לגבי אנאבל. איפה השירותים? תרחם עלינו, אייס, בבקשה. בסדר, צוות, תעצרו את זה. מצטער, חבר'ה, בעקבות קשיים טכניים, אנחנו איבדנו את השידור מבמת כיכר העיר. אנחנו נחזור ברגע שאנחנו נוכל! אבנס, הן בדיוק יצאו עכשיו. עבודה טובה, גומז. בבקשה. גביע תות אחד, בבקשה. תעקוב אחריהן. מצטערת, בדיוק סוגרת. כפול בשבילכם. אתם הזמנתם אחד לשניכם? כן. לא.
האמת היא שאני מעדיף את החריפים. קורקום, פלפל, צ'ילי, אאו! אז הנערה הפלאית הזאת מוואו, היא הופיעה במקום הזה? אנבל, כן. מה קרה לה בדיוק? לא יודעת, אחרי ההופעה שלה, איש לא ראה אותה. אז הפעם האחרונה שמישהו ראה אותה הייתה בחדר ההלבשה שלה? תרצו להזמין עוד משהו? שייק נוסף, בבקשה. בטח, אתה רוצה קשת או אפרסק? שני זרים בדיוק שאלו אותי לגבי חדר ההלבשה. תודה, רוקסי. כדאי שנמהר. בבקשה, אני אטפל בעניין הזה. בסדר. תחשבי שאת אנבל. את בדיוק שרת את השיר של החיים שלך. את נכנסת בחזרה, את שומעת את התשואות. מריצים אוהבים. הם מצביעים, אז את נוגעת בקמאות שלך למזל טוב. את מתוחה. הגיל משתחרר. בזמן שאת מנסה להחזיר אותו למקומו, אז יש לה את הגיל ביד שלה בזמן שהוא תופס אותה. היא נאבקת כדי להדוף אותו, הגיל מתגלגל ומסתובב על הרצפה ו... עבודה טובה, סטלה! רק דרמה. היי, יש פה איזשהו אבק. הוא נראה בדיוק כמו אבק שהשאיר אחריו גנב הכישרונות. חיובי, הוא זהה. אין איש גם כאן. מה קרה לנו בדיוק? זה מרגיש כאילו שהכוח הפנימי שלנו התעצם וקיבל צורה. למה? איך השער הזה נפתח בכלל? ואיפה אנחנו נמצאות? זה אותו החוף מהחלום שלי. בואו נשמור את שאר השאלות לאחר כך. אני מרגישה שאנבל נמצאת... בכיוון הזה. גם אני. יודעות? זו אותה הרגשה שהייתה לי כשאנבל הופיעה. כאילו שהכוח החיובי הענק הזה מחבר את כולנו יחד. אנבל!
כך שמחה לראות אתכן. אם אני לא טועה, זה שלך. תודה, תודה. אבל איך אתן קיבלתן את הכנפיים האלה? אנחנו פיות, ואנחנו כאן כדי להציל אותך. פיות? איך אתן הגעתן לכאן? השתמשתן בקסם? לא, כלומר, כן. שער קסום נפתח לפתע, ואנחנו נכנסנו לתוכו. חכו רק רגע. מי פתח את השער הזה? אנחנו לא לבד. מי שהוביל אותנו לכאן רוצה שאנחנו נישאר כאן. קדימה, השער בכיוון הזה. זה הצל שלי? בואו נראה מה נוכל לעשות עם הכוחות החדשים שלנו. אפילו הצללים שלנו תוקפים אותנו. השער נמצא שם! את הבאה בתור, אנבל. משהו עוצר אותי. איך את עבר דרכו בדרך לכאן? הדבר האחרון שאני זוכרת היה החול הזה שעשה אותי השנונית כל כך, ואז אני הייתי כאן. החול, בואו ננסה אותו. עכשיו תנסי. זה העולם הקסום הנפלא של ווינקס, זה זמן לקסם, אז בוא